Que tout le monde a trouvé une place où s'accommodera de rester debout. Donc merci à tous. Quelques mots de bienvenue en français qui seront traduits en hébreu. Est-ce que tout le monde parle français? Non. לא כולם מדברים צרפתית, נכון? לא. Très bien. Les deux. Donc bonsoir à tous, nous sommes très heureux d'accueillir ce soir Aaron Appelfeld à l'Institut français Romain Gary. C'est un grand honneur et surtout un grand bonheur de recevoir Aaron Appelfeld, qui est un des plus grands écrivains israéliens, mais aussi un des plus grands écrivains actuellement vivant dans le monde. En 1993, les éditions Gallimard publient en français une première traduction d'Aaron Appelfeld. Et en 2004, son livre Histoire d'une vie, merveilleusement traduit par Valérie Zenati, est récompensé par le prestigieux prix Médicis. Depuis cette date, il est devenu très populaire en France et chaque ouvrage publié constitue un événement littéraire. שוב, מעבר קצר לעברית. ערב טוב, תודה לכולכם שבאתם בכזה מספר גדול. אנחנו נורא נרגשים ושמחים לארח את אהרון אפלפלד. אין צורך כמעט להציג, אבל מהכותבים הגדולים בישראל היום ומהחשובים בעולם. על הקשר הצרפתי קצת, בשנת 93 הוא יצא לראשונה בצרפתית בהוצאת גלימר. נשמע קצת פרטים. Lorsque j'ai rencontré Aaron Appelfeld à Jérusalem la première fois, peu de temps après mon arrivée à la direction de cet institut, j'étais, comme aujourd'hui, à la fois émue, très émue, et surtout très impressionnée par sa simplicité et sa gentillesse. Et je lui ai demandé s'il accepterait de venir nous parler de son dernier livre, Le garçon qui voulait dormir, livre qui venait juste de paraître en France. Justement, et il m'a répondu oui, nous verrons. Je suis donc très heureuse qu'il ait finalement accepté notre invitation et je tiens au nom de l'Institut français de Jérusalem et sans doute en votre nom à tous à lui témoigner mes remerciements et surtout toute mon admiration. ססילה מנהלת סיפרה שכשהגיעה לירושלים לפני שנה ושיצא לה לראשונה לפגוש את אהרון, קודם כל נורא התרגשה, היא קראה אותו לפני זה, ונורא רצתה שהוא יבוא הנה לדבר. על זה הוא ענה לה נראה. אז היא שמחה שסוף סוף זה יצא לפועל, ובאמת בשם המכון הצרפתי בירושלים אנחנו מאוד שמחים לארח אותך. תודה. Alors avant de lui céder la parole, je voulais remercier toute l'équipe de l'Institut Romain Gary, Edna, David, Emmanuel, qui ont travaillé à la préparation de cette rencontre. Et je voulais aussi remercier très chaleureusement Francine Kaufmann, qui a accepté d'animer cette soirée en 2 langues, pour ceux d'entre nous qui ne maîtrisent pas l'hébreu et qui ne connaissent donc Aaron Appelfeld que par la magie de la traduction. Voilà, merci, bonne soirée. שוב, תודה שבאתם, תודה לצוות המכון, ססילה מנהלת, עדנה, עמנואל, אני דוד, ובעיקר תודה לפרנסין שתנחה לנו את הערב בשתי השפות. תהנו. ערב טוב, בונסואר, ערב טוב אהרון. טוב לראות אותך כאן אצל רומא גרי, הסופר הצרפתי שבוודאי אתה מכיר. אנחנו חוגגים, nous fêtons ce soir את הוצאתו לאור של התרגום הצרפתי לפני כשנה של האיש שלא פסק לישון. Le livre que nous fêtons ce soir, qui est sorti en français l'an dernier, s'appelle Le garçon qui voulait dormir. ברשותך אני אסביר את ההבדל בכותרת, אנחנו דיברנו על זה. En hébreu, בעברית, הספר נקרא האיש שלא פסק לישון. En français,
le livre s'appelle Le garçon qui ne voulait pas dormir. En hébreu, il s'appelle L'homme qui ne cessait pas, qui voulait dormir, l'homme qui ne cessait pas de dormir. Et j'ai posé la question à Aaron quand on s'est rencontrés, est-ce que c'est important que cet homme soit devenu un garçon et qu'au lieu de dire qu'il ne cessait pas de dormir, il y ait qui voulait dormir? Et la réponse d'Aaron était très significative. Il m'a dit, la traductrice et l'éditeur m'ont dit que ça sonnait mieux en français. Est-ce que ça sonne mieux en français? Et ma réponse a été oui, c'est beaucoup mieux le garçon qui voulait dormir que l'homme qui ne cessait pas de dormir. Mais il y a bien sûr une différence entre garçon et homme et entre ne pas cesser et vouloir. Mais là, on a déjà une indication. Pour Aaron, ce qui compte, c'est le sens, mais c'est aussi la musique. אני סיפרתי שנפגשנו וקצת התפלאתי על התרגום של הכותרת, מפני שיש הבדל בין האיש וגרסון שזה נער, ושלא פסק וקיבולה שרצה לישון. ואתה שאלת האם זה מצלצל טוב יותר בצרפתית, מה שבחרו. ואמרתי בהחלט יותר יפה בצרפתית, אז אמרת זה מה שחשוב. ואמרתי שזה פשוט מראה על חשיבות הצליל והמשפט והתאמת המשפט בשפת התרגום, שזה כבר משהו חשוב. אנחנו ננסה באמת לעבור משפה לשפה, ואני מקווה שלא אשכח דבר. On va essayer de passer d'une langue à l'autre sans que j'oublie trop de choses. אני רציתי לתאר את הספר שלך. Je vais essayer de décrire ce livre. בעיניי, וקראתי, בוודאי לא קראתי את 40 הספרים, אני כבר התוודעתי בפניך. 41 כבר? וואו. כל פעם נולד משהו חדש. Alors, je crois que c'était 40 livres. 41 livres ont déjà paru en hébreu de Aaron Appelfeld. Et j'ai avoué, bien sûr, que je n'ai pas lu les 41. אני לא קראתי את כולם. Mais j'ai commencé à travailler sur lui dans les années 68-69. התחלתי לקרוא אותך בשנות 68-69, וכבר נחשבת אז כסופר חשוב, אולם לא ידוע בכל העולם, אבל חשוב, ואני בחרתי בך בין הסופרים שרציתי לדבר עליהם בדוקטורט שלי. Donc à l'époque, en 69, il n'était pas aussi connu qu'aujourd'hui, mais il avait déjà une réputation, une bonne réputation en Israël. Et donc je l'avais choisi comme un des auteurs de mon doctorat. Et des nouvelles avaient paru, des recueils. Donc il m'a raconté que l'une des nouvelles, il l'a écrite à l'âge de 20 ans. האם בגיל 20 התחלת לכתוב? כי דיברנו על ברטה ואמרת כתבתי את זה בגיל 20. בערך. C'est à peu près l'âge auquel il a commencé à écrire. אז רציתי לתאר עכשיו את הספר הזה. אני לא צריכה לתרגם, אבל יש אנשים שאמרו שהם לא מבינים. אלא אם כן דוד אתה... לא, אני אסתדר. לא, יש גם אנשים בעולם שלא מבינים. Je traduis, je suis obligée de passer chaque fois d'une langue à l'autre, puisqu'il y a des gens qui ne comprennent pas les deux langues. הספר 40, זה הספר 40 בכל זאת. יש היום 41, אבל זה הספר 40. Il y a vraiment un problème avec le deuxième micro, parce qu'on... Vous m'entendez avec ce micro? אז תשמור על המיקרופון הזה, הוא יותר טוב. הספר שעליו נדבר הערב, le livre dont nous allons parler, בעיניי הוא אחד המוצלחים ביותר, סליחה בשביל האחרים. Le livre que je vais vous décrire est à mes yeux l'un des meilleurs livres d'Aaron Appelfeld et je demande aux autres livres de me pardonner de juger que c'est un des meilleurs. איך אני מודדת? comment Appelfeld, à juste titre, me dit, mais comment vous mesurez la qualité? אני מודדת את ההצלחה. Il veut apprendre comment on mesure ces choses-là. אני פשוט מרגישה שפה הרבבת בצורה מאוד נזילה בין הצורה לבין התוכן. השינה בספר מסמלת גם את הנושא ילד שמסרב להיות נוכח בעולם,
אבל השינה הזאת, נדבר עוד על המשמעות הזאת, יש לה עוד כל מיני רבדים. זה מבחינת התוכן. ומבחינת בניית הסיפור והעלילה, השינה מצליחה לחבר בין כל הפרקים, בזה שאנחנו עוברים בין הסיפור לבין החלום שהוא בשינה, אבל הוא גם חצי ער, כך שאנחנו אף פעם לא יודעים אם מדובר בשינה, בחלום או בעובדה, והסיפור בגלל זה מקבל מימד גם של פנטזיה, ובכל זאת הוא תמיד מציאותי. הסברתי טוב? למה זה נראה לי מוצלח? למדתי משהו. זה מה שאני הרגשתי. בסדר גמור. אבל לפעמים גם אני צריך ללמוד. Bon, Aaron Appelfeld me dit qu'il vient d'apprendre quelque chose parce que je viens de lui décrire, je ne suis pas sûre qu'il ait appris. J'ai l'impression que ce livre est parmi les plus réussis, du fait que dans ce livre, il a réussi à associer le niveau d'écriture avec le contenu, avec la signification du livre. Le livre porte sur un enfant qui veut dormir et peu à peu est obligé de se réveiller, mais insiste pour se rendormir. Enfin, nous allons reparler de cette dimension du sommeil dans le livre. C'est un rescapé de la Shoah et à la sortie de la Shoah, il demande à dormir et il dort. Mais le sommeil dans le livre, qui a diverses strates, est également une stratégie littéraire. C'est-à-dire que grâce au sommeil, on passe d'un chapitre qui est narratif à un chapitre onirique où on ne sait pas très bien s'il s'agit d'un rêve endormi ou d'un rêve éveillé, et on est au niveau du fantastique tout en étant dans le concret, au niveau du récit. Et cette espèce d'utilisation du sommeil, à la fois au plan littéraire et au plan du sujet, est si bien tissé qu'il me semble qu'il y a là un vrai chef-d'œuvre littéraire. עכשיו, חוץ מנושא השינה, אני קראתי הרבה ביקורות, כבר על הספר הקודם שזכה בפרס מדיסיס, היסטואר דה מאבי, ששם אמרו שמדובר באוטוביוגרפיה, וגם כאן נראה מאוד שמדובר באוטוביוגרפיה. עכשיו, בספר הקודם, היסטואר דון וי, אתה מסביר כבר בשורות הראשונות שזה לא בדיוק אוטוביוגרפיה. שהדברים הם נכונים וגם לא מציאותיים תמיד. ופה אני גיליתי משהו שעכשיו אני אגלה לך. בעברית אתה במפורש כותב אני יכולה לקחת את העברית? Je suis en train d'expliquer qu'il y a dans le livre précédent qui a eu le prix Médicis, beaucoup ont considéré que c'était l'autobiographie de Aaron Appelfeld. Et pourtant, il a bien expliqué que ce livre n'était pas exactement une autobiographie et qu'il y a une différence entre les faits de la réalité et ce qui est raconté. Et là, j'ai découvert quelque chose, je ne sais pas si Aaron en est conscient, en hébreu, juste à côté du titre, il est écrit, je vais d'abord lire en hébreu, עלילת הספר, הדמויות הנזכרות בו ושמותיהן, הם כולם פרי דמיונם של המחבר. כל קשר בין עלילת הספר לבין אירועים שהתרחשו במציאות, כמו גם בין הדמויות הנזכרות בו ושמותיהן, לבין דמויות או שמות של אנשים חיים ומתים, מקרי בהחלט. זה משפטי, זה לא סיפורי. אני גיליתי את זה על פי הנוסח. אהרון אפלפלד me précise que le texte dont j'ai fait la traduction que je vais vous lire maintenant en français a été inscrit pour des raisons juridiques et non pas littéraires. On le sent, vous allez le voir d'après le sens, mais tout de même. Il est dit, l'intrigue du livre, c'est écrit en hébreu et ça n'est pas dans la version française. L'intrigue du livre, les personnages qui y sont évoqués et leurs noms sont tous le fruit de l'imagination de l'auteur. Toute ressemblance entre l'intrigue du livre et des événements qui se sont déroulés dans la réalité, ainsi qu'entre les personnages qui y sont évoqués et leurs noms,
ressemblance avec des personnages ou des noms de personnes vivantes ou mortes est purement fortuit. אז אתה יודע מה, לא רציתי עכשיו לשאול את השאלה, אבל אתה אומר שזה משפטי ולא ספרותי. אבל למשל בספר הזה, האיש שלא פסק לישון, אתה מתאר את עצמך, סליחה, אתה רואה? אתה מתאר את הגיבור כפצוע במלחמת העצמאות, משותק, ומחליט להיות סופר בגלל אבא שלו שהיה סופר. ובינינו סיפרת שברור שזה לא האמת. J'avais pas l'intention de poser tout de suite la question, mais le lien est trop évident. Dans le livre, le héros, le petit garçon, qui a le même nom que Aaron Appelfeld, Ervin Aharon, ou Noseh Shimcha, Agibor Shelcha. Ervin Aharon fait la guerre d'indépendance et il est gravement blessé au point de devenir handicapé. Il perd l'usage de ses jambes et pendant sa blessure, il a le temps de réfléchir, de penser, il décide de devenir écrivain à cause de son père qui était un écrivain qui n'a jamais publié mais qui n'a jamais cessé d'écrire. Et quand j'ai posé la question à Aaron, il m'a répondu, bien sûr, tout cela est inventé. Donc dans la version française, il n'est pas dit que le livre est fondé sur des faits imaginaires. En hébreu, c'est précisé. בעברית, בכל זאת, הקורא שרוצה לקרוא את הכל, מגלה שלא כל דבר מציאות, גם האנשים. אז בכל זאת יש הבדל, הקורא הצרפתי לא קרא את המשפטים האלה. למה, חוץ מן הצד המשפטי, כתבת שהדברים בספר אינם בהכרח, או זה פרי המקרה אם יש דמיון קשר בין המציאות לבין הגיבורים. זה לא אתה? Ah, ben là c'est moi qui apprends quelque chose. Ce n'est pas... אולי תשתמש בכל זאת במיקרופון? כן, שאנשים ישמעו גם בעברית. אז אמרת שזה לא אתה? זה המחלקה המשפטית, כדי שלא יהיו תביעות. Donc c'est le département juridique des éditions הוצאה לאור זמור הביטן. C'est donc le département juridique de Zmor Habitan qui a exigé que ces phrases figurent dans l'édition hébraïque, alors que dans l'édition française, elles ne figurent pas. On est tout de même face à un sujet passionnant. L'œuvre d'Aaron Appelfeld se fonde pratiquement entièrement sur ses souvenirs, son histoire personnelle, ses émotions. Et il a donc déjà écrit 41 livres. Chaque livre est différent. Certains personnages reviennent, mais avec des variantes. Tout est vrai et rien n'est réel. Donc, je pose la question à Aaron Appelfeld. Quelle est la relation entre réel et vérité dans son œuvre? כמעט כל מה שכתבת ב-41, אני עוד לא קראתי, הספרים שלך, כמעט הכל אמת, מפני שמדובר בזיכרונות שלך, בהרגשות שלך. אנחנו שוב גם נדבר על נושא ההרגשות. הכל אמת, אבל לא הכל מציאות. ורציתי לדעת מה הקשר בעיניך בין מציאות ובין אמת ביצירה שלך. אני כותבת עכשיו כדי שתוכל לדבר. אני מאזינה. ערב טוב, מוריי ורבותיי. טוב לראות. בדרך כלל בישראל הסופרים הצעירים הם פופולריים. אבל אני רואה שאצל רומן גירב דווקא הזקנים הם מאוד פופולריים. הזקנים מאוד, כמוני, הם מאוד פופולריים. Alors en général en Israël, j'ai constaté que les jeunes écrivains sont très à la mode et populaires. Je constate ce soir qu'à Romain Gary, ce sont les vieux écrivains et en particulier les très vieux qui sont populaires. אני מתאר לעצמי שהפופולריות נובעת מפני שאני בזמן המלחמה התחבאתי בבית הזונות
וכתבתי על זה. ולאחר מכן אומצתי על ידי כנופיה של קרימינלים אוקראינים. גם זה, יכול להיות שבגלל שני הסיבות האלה אני פופולרי. פופולרי בצרפת או פופולרי בכל מקום? לא, בצרפת, נתחיל בצרפת. Alors j'imagine qu'une partie de ma popularité vient du fait que pendant la guerre, j'ai été cachée, alors je vais employer un euphémisme, dans une maison de passe. Et j'ai aussi été adoptée par un groupe de criminels ukrainiens. Et je pense que de là découle ma popularité. Je lui ai demandé en France ou partout. Il me dit commençons par la France. וזה היה, כלומר, בזמן המלחמה, אני הייתי בן 9, 10, 11, הייתי עם החבר'ה האלה. ומשהו למדתי מהם, משהו למדתי מהם. אתם יכולים, אני משהו למדתי על השפה, על הגוף, על היצרים, כל מיני דברים קטנים. חבל שהייתי כל כך צעיר ולא יכולתי ללמוד מספיק. Alors, c'était donc pendant la guerre, j'avais 9, 10, 11 ans. Et bien sûr, j'ai appris quelque chose de ces gens avec qui je me trouvais. J'ai appris au niveau de la langue, au niveau du corps, au niveau des pulsions. Et je regrette simplement d'avoir peut-être été trop jeune pour en apprendre plus. אני זוכר שהזונות בבית הזונות אהבו אותי מאוד, כן? מאוד אהבו אותי. והם ניבאו לי כשאני אהיה גדול, אני אבוא אליהם. Alors, je dois dire que les prostituées dans cette maison de passe m'aimaient bien, m'aimaient beaucoup. Et elles m'ont même prédit qu'un jour, quand je serai plus grand, adulte, j'irai chez elles. הם מחכים להיות. Ah, elles l'attendent toujours. ועכשיו הקשר בין המציאות והחלום בכל זאת. כי זה פשוט ה... סופר בדרך כלל, אם הוא סופר, אם הוא ז'ורנליסט זה משהו אחר, אם הוא היסטוריון זה משהו אחר, אם הוא ממואריסט זה משהו אחר. סופר שהוא סופר, הוא כותב מעולמו הפנימי. מעולמו הפנימי. העולם הפנימי הוא לא דומה לעולם החיצוני. Alors, un véritable écrivain, je ne parle pas maintenant d'un journaliste, ni d'un historien, ni d'un mémorialiste. Je parle d'un écrivain. Il écrit toujours en s'inspirant de son monde intérieur. Et son monde intérieur ne ressemble pas à l'extérieur. העולם הפנימי הוא שונה מהעולם החיצוני. העולם הפנימי הוא כבר מעובד. הוא כבר מותאם לאישיות שלך. Alors, le monde intérieur ne ressemble pas au monde extérieur, en ceci que le monde intérieur a déjà été travaillé, élaboré, adapté à la personnalité de l'auteur. למשל, החלום, כיוון שאנחנו עוסקים כאן בזה, החלום הוא העולם הפנימי שלנו. החלום באיזשהו מובן הוא מאוד דומה למציאות, אבל הוא אינו מציאות בשום פנים ואופן. הוא לוקח תמיד, החלום תמיד לוקח חלקים גדולים מהמציאות ומאבד אותו למשהו אחר. ושם בחלום בא לידי ביטוי האומן. זה העולם הפנימי שלו. Alors, le monde intérieur est donc constitué notamment dans ce roman du rêve. Et il ne ressemble pas, comme je l'ai dit, au monde extérieur, mais il prend des pans entiers du monde extérieur pour l'élaborer. Et c'est dans cette élaboration qu'apparaît l'artiste. Haoman. כל האנשים מבלבלים, הרבה אנשים מבלבלים
בין רפורטאז'ה ובין ממואר ובין אומנות. בדרך כלל אנשים, כיוון שהם קוראים הרבה עיתונים ולא קוראים הרבה ספרים טובים, אז הם רוצים שהסופר יהיה רפורטאז', שהוא יכתוב רפורטאז' על החיים שלו ועל כל... אילו זה היה קיים מה שאני מתאר, את המקומות בית הזונות והכנופיות האלה שהייתי איתם, היו שולחים אותי לכתוב רפורטאז' עליהם. העיתון היה, למונט היה שולח אותי לכתוב רפורטאז'. Alors, vous savez, beaucoup de gens confondent ce qu'on appelle reportage, ce qu'on appelle mémoire, chronique et l'art. Et en général, les gens lisent plus le journal que les bons livres, la bonne littérature. Alors évidemment, ils s'attendent à ce que lorsque je décris ou un écrivain décrit dans son livre des événements, il décrive sa vie, la réalité. Mais si vraiment la maison de passe et les criminels que je décris dans mes livres avaient existé, on m'aurait envoyé, par exemple, Le Monde m'aurait chargé d'écrire un reportage sur cela. אני לא כותב רפורטאז'ות, שום דבר לא. מפני שהאמת היא שאני גם לא יכול לכתוב רפורטאז'ות, כיוון שהייתי ילד בן 9, שהייתי במקומות האלה, 9-10. מה זוכר ילד? מה זוכר ילד? הוא זוכר הרבה מאוד. אבל זה לא רפורטאז', הוא זוכר הרבה, ילד בן 9, 10, 11, 12 אפילו, זוכר הרבה מאוד, אבל הוא לא מדבר בטרמינולוגיה תיאולוגית, לא פסיכולוגית, הוא יודע את השפה החושית, הסנסואלית, חום, קור, רעב, הוא קרוב לאלה. וזה שוב פעם, ומבחינה זאת הילד הוא אומן. מפני שאומן רציני אינו מדבר במונחים מופשטים, אלא במונחים סנסואליים. אני לא אומר קונקרטיים, סנסואליים. הציור, הספרות, הם האוזן, הם העין, הם הריח, הם המגע. אני אתרגם? כן. En fait, je n'écris jamais de reportage. Rappelez-vous, j'avais 9 ans. J'étais donc un enfant. Les enfants ne peuvent pas, ou plutôt, si, les enfants savent beaucoup, se souviennent de beaucoup de choses, mais ils ne peuvent pas s'en souvenir en termes théologiques ou psychologiques. Ils se souviennent au niveau du langage sensoriel. Ce dont ils se souviennent, c'est la langue des sens. Chaud, froid, faim. Ce sont les choses qui sont vraiment proches de la mémoire des enfants. Et de ce point de vue, l'enfant peut être considéré comme un artiste. Mais artiste, ça veut dire quelqu'un qui n'est pas au niveau de l'abstraction. Encore une fois, c'est au niveau des sens. Donc j'ai bien dit sens et pas du concret. La peinture, la littérature se nourrissent de ce que voit l'œil, de ce qu'entend l'oreille, donc des sens. אני לא תיארתי עדיין את הספר, כי פשוט נכנסתי לבעיה הזאת של מציאות או לא נכון. כן, אנחנו במקום טוב, בטריטוריה טובה מאוד. בסדר. המציאות זה תמיד הדבר. J'ai dit que je n'étais pas encore arrivée à la description du livre, mais dit Aaron Appelfeld, on est en très bonne place. אנחנו בחורף, וקר. בירושלים באמת קר. ומיד כשבא הקור, זה לוקח אותי בחזרה לאירופה. לוקח אותי בחזרה לאירופה.
זה לוקח אותי אל התנורים של בית הזונות. זה לוקח אותי בחזרה אל המעיל הדק שהיה לי והיה לי קר. זה אני מספיק קצת קור, אפס, משהו, אני בחזרה באירופה. לא צריך שום דבר, אני בחזרה באירופה, ואז אני רואה. כלומר, אני חינכתי את עצמי. חינכתי את עצמי כיוון שזה היה כורח המציאות. הייתי בסכנה. חינכתי את החושים שלי. באמצעות החושים האלה אני מנסה לקלוט את העולם, אני קולט את העולם, וגם מנסה לעצב את העולם הפנימי שלי, מה שהחושים משדרים, על פי זה אני מעצב. Je disais qu'on est en bonne place parce que finalement on est ici en hiver à Jérusalem, qu'il fait froid, et moi il suffit qu'il fasse froid pour que tout de suite la mémoire de l'Europe remonte. Je ressens le poil de la maison de passe, je ressens le léger manteau que je portais et j'ai froid. Donc il suffit qu'il fasse 0 degré, je n'ai pas besoin d'autre chose pour me trouver tout de suite en Europe. Et je crois que c'est parce que je me suis éduquée à l'époque du fait que c'était un impératif d'être attentif, d'être à l'écoute des sens. Je me suis éduquée à saisir les choses par les sens et ce que je saisis, je l'élabore au niveau de l'œuvre. השיעור הראשון שלי היה כשהאישה שאימצה אותי בבית הזונות, שהיא הייתה זונה, ביקשה ממני לעשות לה מסאז'. זה היה השיעור הראשון. Alors, mon premier cours, c'est lorsque la prostituée qui m'a accueillie dans la maison de passe, encore une fois, c'était une prostituée. Et la première chose qu'elle m'a enseignée, c'était par un massage. אני בא ממשפחה, אני הייתי בן יחיד, ואני נשארתי בן יחיד. אני בן יחיד, ולמשפחה יהודית מאוד מתבוללת, משכילה ומתבוללת. והיה כמו בכל משפחה של פטיט בורז'ואה, והיה, כלומר, לא מדברים על החושים. זה נחשב לא כל כך טוב. לא רואים את הגוף, זה גם כן לא כל כך טוב. אני בא ממשפחה טובה, יהודית טובה, והמעבר מדבר הזה לדבר השני, זה רציני. Alors, moi, je viens d'une famille juive, très assimilée, cultivée, très assimilée, et j'étais fils unique, je le suis restée, donc une certaine éducation petit bourgeois, et dans ces milieux, on ne parle pas du corps. Non, ça ne se fait pas. On ne dévoile pas son corps. Là non plus, ça ne se fait pas. Donc, le passage entre cette éducation et autre chose, c'était vraiment un passage. אני מרשה לעצמי לדבר מאנשים איתכם כאן מפני שיש לכם בסיס צרפתי. רובם באים מצרפת, ובתרבות הצרפתית יש הבנה לחושים. Alors, si je me permets d'aborder ce thème de la sensualité des sens, c'est peut-être parce que je me trouve ici dans un milieu français. Enfin, je pense que la plupart d'entre vous viennent de la culture française. Et dans, il a dit française, ou yoter dover et tsarfatit. En tout cas, Appelfeld dit française. Et dans la culture française, je pense qu'on sait ce qu'est la culture des sens. אני כתבתי ספר, שהוא גם תורגם לצרפתית, על
על שני נערה ונער, בני 17-18, הם שומרים על בית קברות יהודי במזרח אירופה. Alors j'ai écrit un livre qui a été traduit en français, dont les deux héros sont une jeune fille et un jeune homme de 17-18 ans qui deviennent les gardiens d'un cimetière juif en Europe de l'Est. יש בית קטן בבית הקברות, והם גרים בבית הזה. אבל כמו שקורה עם אנשים צעירים, אף על פי שהם אח ואחות, הם מתאהבים. וחיים כמו בני זוג, כלומר הם לבד, הם בהרים, הם שותים הרבה, והם מקבלים, כדי לשמור על בית הקברות הזה, הם מקבלים כסף. יפה, כתבתי את הדבר הזה. ערב אחד הזמינה אותי קבוצה של אנשים דתיים שנדבר על הספר הזה. אני באתי, כי מוכן לדבר. לא לספר להם כל מה שאני סיפרתי הערב כאן, אבל הייתי מוכן. ואז קמו האנשים האלה והתנפלו עליי. איך אני עושה דבר כזה? איך אני כותב דבר כזה, אח ואחות? איזה מוסר זה? איזה... התנפלו עליי, הם הזמינו אותי כדי להתנפל עליי. אני אתרגם? J'ai donc dans ce livre décrit ces deux jeunes gens. Ils se trouvent dans une maison sur le terrain du cimetière. Ils y habitent, bien entendu. Ils se trouvent dans les montagnes. On les paye pour devenir gardiens de ce cimetière. Et ils doivent rester là, ils boivent beaucoup. Et comme cela arrive souvent à des jeunes gens de cet âge, en cohabitant, ils finissent par tomber amoureux. Et pourtant, c'est un frère et une sœur. Et bien que frère et sœur, il se passe ce qui se passe. Et c'est ce que j'ai écrit. Bon, j'écris cela un jour. Un groupe de religieux m'invite à venir parler du livre. J'accepte. Et dès que je commence à parler, ils me tombent à bras raccourcis dessus pour m'attaquer. C'est eux qui m'ont invité, mais ils m'ont invité pour m'attaquer. מאז יודעים כולם בירושלים שאני לא אדם מורלי. Depuis cette époque, je crois que tout le monde à Jérusalem sait très bien que je ne suis pas un homme moral. Parce qu'on lui a dit quelle moralité dans ce livre. Un frère, une sœur qui couchent ensemble. דבר אחר, אני כתבתי לא מעט על אנשים דתיים. אני עוסק הרבה בעניין הזה של הרליגיוזיות, כן? אני עוסק בזה הרבה מאוד. אנשים שיש להם חוש רליגיוזי. הם לא דתיים במובן זה, אבל יש להם אלוהים קטן בתוכם. J'écris d'ailleurs souvent sur des personnages religieux. Quand je dis religieux, c'est des gens qui sont dotés de religiosité. Ça ne veut pas dire nécessairement que ce sont des gens pratiquants ou religieux comme on le dit, mais ils ont dans leur cœur une sorte de petit Dieu. גם כן הזמינו אותי לערב אחד על הספר הזה. אז אני אמרתי מה שאמרתי, וכמובן מיד התנפלו עליי. מה, אתה הרב עובדיה? אתה ש"ס? אתה אגודת ישראל? אתה זה? התנפלו עליי. מאז יודעים בכל ירושלים שאני דתי. Alors, on m'a invité pour une soirée
où je devais parler de ce livre. Et j'ai commencé à expliquer ce que j'avais écrit et j'ai été aussitôt attaquée. On m'a dit, quoi ? Vous êtes Ovadia Yosef, vous êtes le chef, vous êtes Agudat Israël. Et depuis lors, tout Jérusalem sait que je suis un homme religieux. זה דיפקט. זה דיפקט. C'est un défaut. יש לי שני Et j'en ai deux. שני דיפקטים. Deux défauts. יש לי הרבה דיפקטים. Bon, j'en ai beaucoup. בינתיים דיברנו על שני דיפקטים. Pour l'instant, on a parlé de deux défauts. שאני עוסק בסנסואלי ואני עוסק בדתי. Donc, je m'occupe de sensualité et aussi de religion, de religiosité. אבל אני לא רוצה להתקיף אותך הערב. לא, לא, גם אנשים לא, כאן אנשים נחמדים. Mais je lui dis que moi, je n'ai pas l'intention de l'attaquer. Et il me répond, mais non, d'ailleurs, la salle non plus, vous avez tous l'air très, très gentils. Si? אז אתה רוצה שקצת נתאר את הסיפור של הילד שלו, שהאיש שלו פסק לישון? כדי שאוכל לשאול שאלה אולי על הספר? כן, תשאלי אם מישהו קרא את הספר הזה. Alors, Aaron Appelfeld voudrait savoir qui a lu le livre simplement par curiosité. Ouh! הרבה מאוד. עשו שיעורי בית. אין צורך. Alors il me dit que j'ai pas besoin d'écrire le livre. ואלה שלא קראו אומרים. לאט לאט. אז רק משפט אני אגיד. שני משפטים. Shne Mishpatim. Deux phrases simplement, pour résumer pour ceux qui n'ont pas lu. C'est l'histoire d'un garçon rescapé de la Shoah qui, porté par les réfugiés, puisqu'il dort tout le temps et il n'est pas conscient de là où il va, il est entraîné par eux, mais même porté par eux, arrive sur la plage de Naples. Et sur cette plage, un pionnier envoyé d'Israël, un sioniste pour employer ce mot, va אמרתי סיוניסט על אפרים. כן, אני פשוט עוד מעט אתרגם. לא כדאי לספר אותם בהפרשים, הם לא יקראו. הם לא יקראו? וואו. Alors il veut pas que je raconte de peur que vous ne vouliez plus lire le livre après. לא, רק כדי לשאול, אני חייבת קצת לא? אתה מסכים או לא? בסדר, אבל לא יותר מדי. פתחו. את הפיקנטי תשאירי. איי איי איי. Ça donnera peut-être encore plus envie de lire. טוב, אז יש לי פה בעיות. גם שתי שפות, גם תספרי, אל תספרי. Je dis deux langues, ne raconte pas. C'est difficile ce soir. Alors, ça va? Donc à Naples, il y a un pionnier qui arrive d'Israël. C'est l'époque de la création de l'État d'Israël. Et c'est un jeune, il est convaincu qu'il peut sauver ses frères rescapés de la diaspora et il en fait un groupe qu'il forme pour devenir des Israéliens, pour les faire monter en Israël en tant que noyau, que Garin. Il leur enseigne l'hébreu en les faisant courir sur la plage en criant à voix haute des chapitres de la Bible et des poèmes de la littérature de l'époque. Il leur enseigne le maniement des armes et il leur enseigne des rudiments d'agriculture et ensuite il les fait monter en Israël. Et le thème, un des thèmes fondamentaux, c'est cette espèce de rééducation du juif de la diaspora pour en faire un Israélien et le prix à payer, c'est d'abandonner sa langue maternelle, de changer de nom et de changer de civilisation. Atkan, איך אתה יודע שהגעתי לעיקר? טוב, אז הבנת מה שאמרתי? כן. בערך. את המיקרופון. לא, למי שלא מבין בכל זאת, יש עוד כמה אנשים, אני אסכם עוד יותר. אני רק כן. רוצה להגיד דבר כן. אחד, לפני שאת מתחילה. אבל במיקרופון. את, פרנסין, סיכמת מצוין. מצוין. אבל עדיין עוד לא נגעת בעיקר. ומהו העיקר? המוזיקה. זה העיקר. הריתמוס, המוזיקה, איך הסיפור מתנהל. זה חשוב. מבחר המילים. מבחר המילים שיתאימו לסיפור הזה. מפני שכל סיפור, כל רומן, צריך מבחר מילים משלו. לא
גמרנו, לא גמרנו. אחרי זה הדבר החשוב ביותר, השתיקות. השתיקות בין משפט למשפט, בין פסקה לפסקה. הסופר הוא לא דבר שהוא מאכיל אותך בעובדות. הוא רוצה שאתה תשתתף במוזיקה הזאת. סליחה שאני באמצע, אבל ספרי להם מה אמרתי, זה חשוב. סליחה לישראלים, אני לא אספר את הספר, מפני שהפסיק אותי אהרון, ואמר מה שאמר. Je disais, donc je ne vais pas traduire en hébreu le récit, puisque Aaron Appelfeld m'a interrompu en disant c'était bien résumé, mais ce n'est pas l'essentiel. Où est l'essentiel? L'essentiel est dans la musique, dans le rythme, dans le choix des mots. C'est la manière dont l'écrivain va adapter les mots qu'il choisit au récit. Et chaque récit a sa musique. Plus encore, ce sont les silences entre les mots, les silences entre deux phrases, entre deux paragraphes. L'écrivain ne vous nourrit pas de faits, il vous nourrit de la musique. אהרון, ואולי זה הרגע לקרוא. אנחנו קבענו שאתה תקרא חלק ואני אקרא את התרגום. בצרפתית. אני אקרא את התרגום הצרפתי. Je dis que c'est peut-être l'endroit justement où on s'était mis d'accord qu'on allait lire un passage. Vous alliez entendre Aaron Appelfeld lire lui-même de sa voix. Et il a choisi le début du livre. Et moi, je lirai ensuite la traduction française. Ça, vous allez entendre la musique. נכון שנשמע את המוסיקה דרך הקריאה. שלך הוא בסדר. אז אני... מאז תום המלחמה אני שרוי בתרדמה נמשכת. אני אומנם עובר מרכבת לרכבת, ממסעית למסעית, ולפרקים מעגלה לעגלה, אך הכל מתוך שינה סמיכה שאין בה חלומות. וכשאני פוקח לרגע את עיניי, האנשים נראים לי כבדים וחסרי מבע. לא פלא שאני לא זוכר דבר מאותו מסע ארוך. אכלתי ממה שחילקו, נכון יותר ממה שנשאר. אלמלא הצמאון, ספק אם הייתי קם לחפש פרוסת לחם. הצמאון עינה אותי לכל אורך הדרך. אם נשאר לי בכל זאת זכר מה ממסע שיכור שינה זה, הם הנחלים שלגדותם קראתי על ברכי וגמעתי את מימיהם. המים הצוננים קיבעו לשעה את הבעירה שבתוכי, אך לא לזמן רב. הצמאון המשיך לענות אותי. הפליטים נשאו אותי ותמכו בי. לפרקים נשכחתי ומישהו נזכר בי ובא לאסוף אותי. גופי זוכר את הטלטול יותר ממני. לפעמים נדמה לי שאני עוד באותה חשיכה, נוהה או נישא. מה שירה לי באותם ימי שינה לא אדע כנראה לעולם. מדי פעם אמנם חוזר אליי קול שדיבר אליי. טעם פיסת לחם שנדחפה אל פי, אך מלבד זה רק אופל. וכך הגעתי לכאן,
נהגי המשאיות הבשילו את הברזנטים, אנשים וחבילות נפלטו מתוכן. אנחנו בנפולי, הכריזו הנהגים. השמיים גבוהים, השמש לוהטת וטובלת בים. האור עז ומסנוור. לא היה לי שום רצון להידחף ולחפש מיטה בצריפים, או לעמוד בתור כדי לקבל בגדים משומשים שחילקו פקידי הג'וינט. הכל המה סביבי תשוקה וצמאון חיים, אך לי משום מה נראו האנשים מגוחכים בזריזותם. Je vais vous lire la traduction de Valérie Zenati, le début du livre. Depuis la fin de la guerre, j'étais plongée dans un sommeil continu. Je passais de train en train, de camion en camion, de carriole en carriole, tout en demeurant dans un sommeil épais, dénué de rêves. Lorsque j'entr'ouvrais les yeux, j'apercevais des gens qui me semblaient lourds et inexpressifs. Je n'ai aucun souvenir de cette grande errance et il n'y a rien d'étonnant à cela. J'avalais la nourriture distribuée, ou plutôt les restes que l'on me donnait. S'il n'y avait eu la soif pour me torturer tout au long de la route, je ne me serais sans doute jamais levée, pas même pour une tranche de pain. Une seule sensation émerge de ce voyage abruti de sommeil. L'eau, fraîche et limpide des rivières, apaisant pour un instant trop fugace le feu qui brûlait en moi avant que la soif ne me torture de nouveau. Les réfugiés me portaient à bout de bras. Si l'on m'oubliait, il se trouvait toujours quelqu'un pour venir me chercher. Mon corps a gardé l'empreinte de cette errance chaotique bien mieux que moi. J'ai parfois l'impression d'être porté dans le noir ou d'avancer en titubant. Apparemment, je ne saurais jamais ce qui m'est arrivé durant ces jours de sommeil, hormis le timbre d'une voix qui s'adressait à moi, le goût du pain que l'on fourrait dans ma bouche, et, à part ça, le brouillard. C'est ainsi que je suis parvenue ici. On a relevé les bâches, des gens et des ballots se sont déversés. Naples, ont clamé les chauffeurs des camions. Le ciel était très haut, le soleil brûlant se noyait dans la mer, la lumière était aveuglante. Je n'ai pas eu la moindre envie de me mêler à la bousculade pour prendre un lit d'assaut dans un baraquement ou de faire la queue pour recevoir les vêtements distribués par les employés du joint. L'effervescence et la soif de vie de tous ces gens pressés me paraissaient grotesques. Asirmano est ta musique. Aaron Appelfeld demande, n'est-ce pas l'hébreu est plus beau? אני אגיד לך משהו, שאלת אותי איך התרגום, אני עקפתי. המתרגמת פשוט חייבת לעשות מה שדורשים בצרפת. זאת אומרת, אסור שיהיו חזרות, זה צריך להיות זורם, ולפעמים במקום מילים קצרות ופשוטות, זה קצת יותר מנופח. אהרון אפלפלד מביא... זה לא שייך לשפה הצרפתית. זה שייך לשפה הצרפתית, אמרתי. היא עשתה מה שמצפים ממנה. Aaron Appelfeld m'a demandé de lui dire si je trouvais que la traduction était bonne, et là j'ai suivi mot à mot. Et donc je lui dis que j'ai constaté que la traductrice, qui est absolument excellente, a fait ce qu'on attendait d'elle de la part de l'éditeur, c'est-à-dire pas de répétition, quand les mots sont trop plats, on les embellit un peu, et parfois au lieu de phrases
trop courte, c'est un petit peu, il y a des coordinations, des